דמוקרטיה הוא משטר שלקח על עצמו כחובה מאוד בסיסית להגן על אזרחיו. לא סתם להגן על אזרחיו, להגן על כל אזרחיו. לנו דוברי העברית יש בעיה עם הגנה על אזרחים. כאזרחים נותן מספר מובנים. יש אזרחים כסיביליאנס, ויש אזרחים במובן של סיטיזנס. כשאנחנו מדברים על הגנה על אזרחים, אנחנו חושבים על האזרחים שלנו. מה זה בדיוק אזרחים? אלה שבאמת מהגרים היום, ופתאום כל רגע אתה רואה שבפורטוגל ובסיציליה ובכל מקומות אחרים מגרשים את אלה שבאים עם הספינות. שום הגנה לא נותנים להם, זה שהם לא אזרחים. אצלנו מתדפקים על הדלת אנשים מכל מיני מקומות, אנחנו חייבים להגן עליהם או לא? יכול להיות שמדינה צריכה לחשוב את עצמה לדמוקרטית במובן קצת יותר מחייב. היא לא צריכה רק להגן על כל אזרחיה, אלא את המילה אזרחיה לקחת לא בתור דבר כל כך מגביל. יש הרבה אורחים שבאים, בעיקר אנחנו כיהודים היינו אורחים בהרבה מקומות. בדמוקרטיה המדינה היא הגורם המרכזי שאחראי להגן על זכויות אדם בסיסיות של האזרחים. זו האמנה בין המדינה לבין אזרחי המדינה ותושביה. מה שמייחד חברות דמוקרטיות הוא שהעובדה שהפרט נמצא במרכז הוא מוקד תשומת הלב של החברה כולה. אוסף ההחלטות של כל הפרטים בחברה אמורים לשקף את ערכי היסוד של כל חברה. אחד המסמכים החשובים בהיסטוריה האנושית הוא הצהרה האוניברסלית בדבר זכויות האדם מ-1948, שהיא דווקא ניתנה במועד חשוב עם סיום מלחמת העולם השנייה, לאחר השואה, לאחר ניסיון של השמדת העמים וקבוצות שונות. אז הצהרה הזו באה לבסס את המעמד לא רק של האזרח, מה חשיבות, מה הן הזכויות של האזרח, אלא גם האדם כשלעצמו. כל חברה דמוקרטית שלא מקדשת את ערך חיי הפרט, ערך חיי האזרח, נידונה לכישלון, כי בלי חיי פרט מוגנים, אין ערך לא לפרוצדורות הדמוקרטית, לא לחוקים הדמוקרטיים, ולא למהות של החיים בחברה דמוקרטית. החובה של המדינה איננה מתמצה רק בהגנה על החיים או על הרכוש של מי שנמצאים בה, אלא על הגנה על כל זכויות האדם שלו ושלה. הגנה מפני אפליה של מין, נטייה מינית, גזע, השקפה, גיל, ארץ מוצא. הגנה על מכלול זכויות האדם. אני לא רוצה גן עדן פה, אני רוצה לשתות מים פה, אני רוצה חשמל פה. כשהם הדברים בסיסיים מינימליים שמגיעים לכל אזרח במדינת ישראל. למה המדבר הזה שהעץ והירק שם מגיע לו מים מעבר לכביש פה, ואני אדם לא מגיע לי מים? למה החיות של המתנחלים פה מגיע להם מים ואני לא מגיע לי מים? למה? בגלל שאני בדואי רק? רק בגלל שאני בדואי לא מגיע לי מים? אין הרבה שלטונות כיבוש בעולם היום, אבל דוגמה לכך היא השלטון הישראלי ברצועת עזה ובגדה המערבית. ושם כל אותם חששות שיש לזכויות האדם מפני משטר כל יכול עוצמתי קיימות, וההפרות של זכויות האדם מתרחשות יום יום בדיוק כשם שהתרחשו במהלך המאה ה-20 על ידי שלטונות טוטליטריים אחרים. אנחנו לא יכולים גם לתרץ את מה שאנחנו עושים בכך שזה נעשה במקומות אחרים. לא ולא. לנו יש שליטה על מעשינו, וגם אנחנו צריכים לתת קודם כל דין וחשבון לעצמנו. אני חושבת שמלחמת לבנון האחרונה היא באמת דוגמה די בולטת, והיא באמת עוד שלב אחד בשורה של תהליכים שקורים כאן, של חשיפת האזרחים הישראלים, אי הגנה עליהם, כשכל הדבר הזה מתרחש תחת אצטלה, תחת מסך שקרני של סיסמאות חלולות על המולדת ועל ההגנה ועל כוחנו ועל צבאינו וכולי. זאת אומרת, רטוריקה, בעצם רק רטוריקה שבקצה הכי גרוע שלה אפשר להגיד שהיא משמשת הישרדות פוליטית אישית של מנהיגים. בחברות שסועות אנחנו רואים שהמדינה לפעמים מתייחסת לקבוצות הלא דומיננטיות כמעמסה על הביטחון שלה. כלומר, עצב קיומם הם בעיה ביטחונית לרוב של האוכלוסייה. למעשה, מעבר לשאלה מה בדיוק ההגנה
שהמדינה צריכה לתת לאזרחיה, ומי בדיוק הם האזרחים, ומי בדיוק הם לא אזרחים, כדי שלא יקבלו את ההגנה, מתחת לזה למעשה כל הוויכוחים המוסריים והפוליטיים שלנו מסתובבים איכשהו, ולפעמים גם לא רק מסתובבים, אלא הרבה פעמים מתחבאים כי לא נעים לדבר עליהם. אבל העיקרון מאוד ברור, כדי שמדינה דמוקרטית תהיה גאה בעצמה, היא כן צריכה להגן, היא צריכה להגן על כמה שיותר.